דין? כן. כן. שלום, מר דין? זאת שירי, המעריכה מהביטוח הלאומי? כן, אני פה. אוקיי. כנסי בבקשה. מר דין? כן, אני פה. יושב מולך. אוקיי. אז אתה טוען שיש לך בעיה? ודאי, ואני פה. תמיד יותר שמאלה. אוקיי. מה הבעיה? מה? את לא רואה את הבעיה? מה, אדוני? אני לא רואה. זו בדיוק הבעיה. אני לא רואה את הבעיה. אבל זו בדיוק הבעיה. מה הבעיה? זו הבעיה, שלא רואים את הבעיה. אז אני לא רואה בזה שום בעיה. אני בלתי נראה. אוקיי, אבל מה הבעיה? אני חייבת לראות את הבעיה כדי להבין את הבעיה. תסכים איתי, אדוני? בלתי נראה, זו הבעיה. אז מה הבעיה, אדוני? אני בלתי נראה, זו הבעיה. בסדר, אדוני, אבל מה הבעיה? אתה מבין שעד שאני לא אראה את הבעיה, אני לא יכולה לדעת מה הבעיה, נכון? סליחה? טוב, יש לי עוד 10 בתים לבקר, אני באמת מצטערת, כל טוב לך. דבר איתי ברגע שתוכל להראות לי את הבעיה. שלום לך. רגע, אני רואה פה שיש לך חוב על סך 3,100 שקלים. כן, מר דין, הביטוח הלאומי רואה הכל. הכל.